שדיים גדולים וכבדים יכולים להוות הפרעה תפקודית ואסתטית, משום שהם מלווים לרוב בכאבי גב, כאבי צוואר ושכמות, ואף גירוי של האור מתחת לשדיים. התפקוד היומיומי עלול להיפגע ולהשפיע על ההרגשה הכללית ועל דימוי הגוף של האישה. על ניתוח להקטנת שדיים בסרטון הבא. ניתוח הקטנת שדיים מתבצע לנשים שסובלות משדיים גדולים, גדולים מדי, כבדים מדי, שגורמים לאי נוחות, בעיקר בספורט, לכאבים בגב, לכאבים בצוואר. כאשר השדיים הם גדולים בצורה קיצונית, כבדים מאוד, כך מוגדרים על ידי פלסטיקאי, וגורמים לעקמת בגב שנמדדת בצילום עמוד שדרה על ידי אורתופד, אז ניתן לעתים לקבל אפילו התחייבות מקופת החולים לבצע את הניתוח. כלומר, הניתוח יכול להיות בסל הבריאות, לא תמיד. אז הנשים שסובלות משדיים שהן גדולות, כבדות, עם כאבים בגב, כאבים בצוואר, יכולות לבצע ניתוח של הקטנת שדיים, שזה ניתוח שבו מורידים חלק מרקמת השד ומעצבים את השד, בצורה כזו שהשד יהיה קטן יותר, הפטמה תהיה גבוהה יותר, והצלקות שנשארות לאחר הניתוח בדרך כלל הן צלקות שסביב הפטמה ובקו שיורד לכפל התת-שדי, ולפעמים יש גם זרוע נוספת בכפל התת-שדי. כשאת מגיעה לייעוץ אצל פלסטיקאי או פלסטיקאית, תשאלי לגבי מחלות, לגבי עישון, לגבי תרופות. במידה ויש מחלות קשות, אז לעתים מחליטים לא לבצע את הניתוח. במידה ואת לוקחת תרופות נוגדות קרישה, אנחנו נמליץ להפסיק את התרופות האלה לפני הניתוח. במידה ואת מעשנת, מומלצת הפסקת עישון כחודש לפני. לפני הניתוח תצטרכי לעשות מספר בדיקות, ממוגרפיה מעל גיל 40, אולטרסאונד שד מעל גיל 30, על מנת לראות שהשד הוא תקין לפני שמבצעים את הניתוח. הניתוח עצמו אורך כ3-4 שעות, מתבצע בהרדמה כללית. לאחר הניתוח תישארי לרוב לילה אחד לאשפוז, ולמחרת תשתחררי הביתה. בבית דרושה מנוחה או חופשת מחלה במשך כשבועיים, הימנעות ממאמצים כבדים קשים, הרמת מסעות כבדים במשך חודש עד 6 שבועות. לאחר מכן חוזרים לחיים רגילים לגמרי. התוצאה הסופית של הניתוח מושגת לאחר כשנה. הניתוח אינו נטול סיבוכים, רוב הניתוחים עוברים בשלום אמנם, אבל יש מספר סיבוכים שצריך לקחת בחשבון, שלרוב הם אחוזים בודדים. יכול להיות זיהום, וצריך לקחת אנטיביוטיקה יותר זמן, יכול להיות דימום וצריך לחזור לחדר ניתוח, לבצע עצירה של הדימום, יכול להיות האסימטריה, ואז לעתים יש צורך בתיקון האסימטריה, שמומלץ לבצע אותו רק מספר חודשים לאחר הניתוח. יכול להיות, או אפילו שנה, יכול להיות נמק של האור או נמק של הפטמה, שקורה פחות מ1% מהמקרים, אבל זה למעשה הסיבוך המשמעותי ביותר, לאבד את הפטמה בניתוח הזה. יכולות להיות צלקות לא יפות, ניתן לאבד תחושה בפטמה. כעיקרון לרוב ניתן להניק לאחר הניתוח הזה.